לילה טוב, אנחנו כאן, בהמתנה לעשן לבן מכיוון ישיבת הממשלה על הערכת הסגר. עשן לבן מהזום. יש הרבה מילים להגיד על זה, המון. אבל קודם נפנק במספרים. 5 שעות לפקיעת תוקפו של הסגר, רק החלו הדיונים האלה על הערכתו. כן, בשבע בערב השרים התכנסו בזום, ועכשיו, הנה עוד מספר, אנחנו 67 דקות לחצות, לפני שהסגר יהפוך לדלת, או אכן יוארך בעוד שבוע. יש הערכות, יש הדלפות אלימותיים, כבר תחרות על מי צעק חזק יותר, אבל מבט לשעון, 7:07 לפני שעת השין, 36 ימים בסגר, ועדיין אין לנו תשובה על מה קורה מחר. בואו, נצא לדרך. חדשות הלילה, מתחילות. עד מתי הסגר? הממשלה דנה בהערכת ההגבלות. מסתמן שהסגר יוארך בשבוע נוסף. הלוויית הענק בירושלים. המשטרה תנסה לאתר את המארגנים ולזמנם לחקירה. לפעמים החיים יותר מורכבים מכל דבר אחר, ואתה צריך לנסות ולמזער את הנזק. מי היה הרב סולובייצ'יק שכ-10,000 איש באו לחלוק לו כבוד אחרון בניגוד להנחיות? מפלגת הישראלים, הסוף? אבי ניסנקורן הודיע על יציאה מהחיים הפוליטיים. חולדאי ייפגש עם מרב מיכאלי. לצערנו היום בתוכנו אנחנו מפוצלים מדי. וגם החיים כמשל. שיחה לכבוד יום השנה ה-25 למותו של הסופר והמשורר פנחס שדה. שוב שלום. אז הסגר השלישי מיישר קו עם קודמיו, והוא משאיר אותנו במתח ממש עד הרגע האחרון. התוקף שלו היה אמור לפוג בחצות. בוא נאמר שלום ולילה טוב לעמיחי שטיין, כתבנו המדיני, שצמוד למקורות טוב. שלו. יש כבר איזושהי החלטה, משהו מסתמן? לא, ממש בשעה זו אני יכול להתקן אותך ש, ואת הצופים שבעצם בני גנץ ונתניהו רבים בכמה זמן יאריכו את הסגר. נזכיר, גנץ טוען שהוא צריך להאריך את הסגר עד יום חמישי. נתניהו, לעומת זה ומערכת הבריאות, אומרים שצריך להאריך את הסגר עד לראשון. השר דרעי הציע איזה פשרה, כלומר בואו נאריך אותו בשבוע ונקבע עוד יום עם הקרובים, אם יש ירידה נעצור. כאמור, כרגע ממש דנים בעצם עד מתי הולך להיות הסגר הזה מוארך, ונזכיר, כמו שאמרת, בעוד 7:05, הסגר הזה הולך לפוג. כלומר, זה לא שאלה בהאם מעריכים, אלא כרגע הוויכוח, זאת אומרת, בכמה מעריכים, בכחול לבן טוענים, שצריך כבר להתחיל לצאת מהסגר הזה, והם אומרים ביום חמישי הקרוב, צריך בעצם כבר לפתוח אולי חלק מהדברים, אולי יום ראשון כבר מערכת החינוך, בעצם להתחיל באסטרטגיית היציאה, כי יש לא מעט אנשים, נכון, אנחנו מדברים על המחיר אולי של החיים עצמה מבחינת התחלואה, אבל יש גם את החיים הכלכליים, ואנשים גם מזה נפגעים. כאמור, כרגע ממש בשעה זו מתרחש ויכוח בכמה יאריכו את הסגר. תודה רבה. עמיחי, כמובן שאם יש איזשהו עדכון, אתה כמובן חוזר אלינו. תודה. ברקע של הישיבה הזאת, נטועי תחלואה ותמותה גבוהים במיוחד למרות הסגר. 1,423 ישראלים מתו מקורונה מתחילת ינואר, שזה כמעט שליש מכלל המתים מפרוץ המגפה. המספר המעודכן עומד הלילה על 4,786 בני אדם. הממוצע של נדבקים חדשים עמד החודש על יותר מ-6,000 ביום. והלילה מאושפזים במחלקות הקורונה בארץ 1,802 חולים קשים, 323 מהם מונשמים. אנחנו לא יודעים מה היה קורה בלי סגר. אני מעריך שבלי סגר רמת התחלואה הייתה קופצת הרבה יותר. יחד עם זאת, אני מסכים שהסגר כבר ארוך מדי, ואנחנו צריכים למצוא איך אנחנו יוצאים ממנו. לפי נתוני משרד הבריאות שמוצגים בישיבת הממשלה הלילה, ישראל היא גם השיאנית של ימי הסגר בכל העולם. עברנו את איטליה. הסגר הנוכחי, אגב, נכנס לתוקף ב-27 בדצמבר. זה 36 ימים של עסקים סגורים ו-163 דורשות ודורשי עבודה חדשים. אתם רוקדים על הדם של האנשים האלה! רוקדים על הדם של האנשים האלה! המלאים שלהם, הסחירויות שלהם, ההלוואות שלהם! אף אחד לא לוקח אחריות!
מספיק! לפני שהממשלה התכנסה לדיון על הערכת הסגר, הכנסת אישרה את חוק העלאת הכנסות. כלומר, הכנס המקסימלי על הפרת ההגבלות הוכפל ל-10,000 שקלים, גם על מוסדות דת וחינוך. לפי החוק, המשטרה תוכל גם להוציא צו סגירה מיידי למוסדות שיפרו את ההנחיות, למורת חברי הכנסת הערבים והחרדים שהתנגדו לו. זה נראה לי פשוט אסון. כל המשחקים האלה, הפוליטיזציה הזאת שכחול לבן הכניסה לתוך מערכת ההחלטות של התקנות והכל, היא בלתי נסבלת. אבל גם העלאת הכנסות היום וגם בקשת המשטרה להימנע מתקהלויות לא הצליחו למנוע את המראות האלה. אלה תמונות מהלילה של אלפים שהגיעו להיכל ישיבת קמניץ בירושלים, שם מתקיימת הלווייתו של הרב יצחק שיינר. הלוויה הזאת נערכה שעות ספורות לאחר הלוויית הענק של הרב דוד סולובייצ'יק בהר מנוחות בירושלים, שם השתתפו עשרות אלפים. משה שטיינמץ כתבנו לעיני משטרה מדווח לנו שהמשטרה שוקלת לזמן את המארגנים לחקירה פלילית. משה. כן, רומי, לילה טוב. במשטרת ירושלים לא מתכוונים להישאר חייבים. אחרי שראינו היום יותר מ-10,000 משתתפים בלוויה של הרב סולובייצ'יק, בלי אכיפה משטרתית, למעט כמה אוטובוסים שהמשטרה סובבה כשהיו בדרך לירושלים וכמה עשרות דוחות שהמשטרה נתנה בשולי הלוויה, אבל במשטרה מתכוונים לזמן לחקירה פלילית בתום השיבה את מארגני הלוויה, והשאלה רק האם המשטרה תצליח לשים את ידם, את ידה על מארגני הלוויה, האם היא תצליח להגיד על אדם מסוים, על אנשים מסוימים, הנה הם ארגנו את הלוויה הזאת. ההחלטה היום בבוקר שלא לאכוף, בעצם שלא לפרק את הלוויה המונית הזאת, התקבלה על ידי מפקד המחוז עצמו, ניצב דורון ידיד, והשיקול המרכזי שלו היה שגופת הרב סולובייצ'יק כבר הייתה בביתו בלב השכונה החרדית, ולכן רק התושבים מסביב, מדובר באלפי אנשים שפשוט יורדים מהבתים בתוך טווח הקילומטר, אין מה לעשות נגד זה, ולכן ההחלטה שלו לא למנוע את הלוויה הזאת, וכמובן השיקול שאם הוא משתמש בכוח כדי לפזר את המפגינים, ייפגעו רבים, הרבה מאוד ילדים ראינו בלוויה, הרבה ציבור בכלל, לא סדר גודל של משתתפים שהמשטרה, גם אם תהיה בכוחות גדולים, יכולה להתמודד איתו. תודה רבה למשה. אז יש דיבור על חקירה פלילית למארגנים. האם אפשר היה באמת למנוע את המראות האלה? נשאל שוב. יש הרבה מאוד מצבים בחוק. החוק הוא מאוד דרקוני. הוא קבע מסמרות, קבע גדרים, כמה מותר להיכנס לכל מקום. כן. לפעמים החיים יותר מורכבים מכל דבר אחר, ואתה צריך לנסות ולמזער את הנזק, או על ידי פיזור מקסימלי של הדבר הזה, או על מצב שאתה אומר, אני עכשיו לא הולך להתעמת עם 20,000 אנשים, כי אני לא מסוגל לעשות את זה בצורה הגיונית. כן, רוב היום הזה שמענו על האיך בנוגע ללוויה הגדולה הזאת. עכשיו ננסה להבין למה. למה וגם מי. מי בדיוק היה הרב סולובייצ'יק עבור עשרות אלפים בחברה החרדית, שמקצתם, למען האמת, הגיעו היום ללוות אותו בדרכו האחרונה. לילה טוב, אלי ביטן כאן מורשת. ערב טוב. אספר לנו את סיפורו, בבקשה. של האיש שמת היום בגיל 99. בן 99 היה במותו, צריך להגיד, נדבק בקורונה, עברים ממנה רק לפני כחודשיים. הרב משולם דוד סולובייצ'יק, זהו שמו, זקן ראשי הישיבות, זאת אומרת ראש הישיבה הזקן ביותר, ראש ישיבת בריסק, והנצר האחרון לשושלת בריסק. שושלת בריסק היא שושלת רבנית מכובדת מאוד, שנמשכת עוד מהמאה ה-19, רבנים חשובים שעמדו בראש בריסק, גם הוא היה ראש ישיבת בריסק, אבא שלו עוד הספיק לכהן קרב מבריסק, קרב העיירה הזאת, תלמידי חכמים מאוד מפוארים שמשלבים בעצם בנוכחות שלהם כמה אלמנטים. אחד מהם זה האלמנט של הייחוס, השושלתי הזה, ממשיך איזה 5 או 6 דורות. אחד זה התלמידים הרבים, שהתלמידים שלו בעצם, הרבנים בני 70 ו-60, מכהנים היום כראשי ישיבות אחרות. אחד מהם זה השפעה ציבורית מקיפה באירועים פוליטיים והפגנות, שעצם ההופעה שלו משמעותית מאוד. והחיבורים התורניים שהוא בעצם כתב ופרסם עם השנים, זה חלק מהדמות הזאת. הוא נחשב דמות
בישראל, אבל גם בארצות הברית. היהדות החרדית בארצות הברית רואה בו מספר אחד או שתיים בהנהגה. אבל איכשהו לחברה הכללית כאן בארץ, השם הזה לא היה מוכר עד היום, נכון? לא מוכר. שמו של אביו, הרב מבריסק, היה מאוד מוכר, הוא היה מנהיג ליד החזון איש בשנות ה-50, אבל הוא לא מוכר בכלל, והסיבה היא בגלל שהוא התנגד בעצם להצבעה בבחירות, לכל סוג של הצבעה, גם למפלגות חרדיות, גם לעירייה על המפלגות החרדיות, פשוט התנגד, אז בעצם הוא לא היה חלק מהפוליטיקה, ולכן הוא לא הפך להיות דמות מרכזית, אולי כמו רבנים אחרים, כמו הרב קניאבסקי, כמו הרב עובדיה יוסף, הרב אוירבך, אנשים שאנחנו יותר מכירים את השמות שלהם, דווקא. ואני רואה עכשיו על המסך את מה שציינת, התמונות שלו אחרי שהוא עברי מקורונה וחזר הביתה לפני כמה חודשים, מה הייתה העמדה שלו לגבי ההתכנסויות והתקנות של הקורונה? האמת שהעמדה שלו הייתה מורכבת, צריך להגיד שהוא לא היה, הוא לא גיבה לגמרי את הוראות משרד הבריאות בחייו, וכבר בחייו הוא שילם על כך מחיר, כשהסביבה הקרובה לו לא הקפידה על ההוראות, ואז כתוצאה מהסביבה הזו הוא בעצמו נדבק, הוא אמנם אחר כך עברי, אבל יש גורמי רפואה שאומרים שגם עובדה שהוא נפטר אחרי הנגיף, קשורה להסתבכויות שהיו בזמן המחלה. בוא נעשה כבוד גם למי שהספיק לזמן קצר להיות סגן ראשי הישיבות אחרי סולובייצ'יק, שמו הרב שיינר, והוא מובא למנוחות בגיל 98 הלילה בירושלים. כן, אז הסיפור קצת מפתיע, צריך להגיד. הרב סולובייצ'יק הולך לעולמו הבוקר, מסיים את כהונתו בתואר סגן ראשי הישיבות, וממילא יורש אותו הרב שיינר, בן 98, לא בן 99, אבל עד הצהריים, ממש במהלך הלוויה של הרב סולובייצ'יק, הרב שיינר, בן ה-98, ראש ישיבת קמניץ, הולך לעולמו מנגיף הקורונה, גם הוא מהנגיף האכזרי הזה, למרות שהוא צריך להגיד, קורא לאורך כל התקופה הזאת, תקפידו על ההוראות, אל תבואו להתפלל איתי, אל תבואו לפגוש איתי, מתחנה להקפיד על הוראות משרד הבריאות, מספיק כבר לקחת חיסון ראשון, של הנגיף, אבל הוא נדבק אחרי החיסון הראשון ותוך שבועיים הולך לעולמו. הרב שיינר בן ה-98 כיהן כחצי יום בתור סגן ראשי הישיבות, והוא הולך לעולמו. הוא דמות תורנית מעניינת, גדל בארצות הברית, אפילו הספיק ללמוד באוניברסיטה. אני לא חושב שיש איזשהו ראש ישיבה חרדית מכהן היום שלמד באוניברסיטה. הוא למד סמסטר אחד באוניברסיטה בארצות הברית, בניו יורק. מיד אחר כך הפך להיות תלמיד ישיבה, עלה לארץ, והוא היום, כיהן עד היום, כחבר מועצת גדולי התורה של דגל התורה. ולמרות בקשתו, אלה התמונות מירושלים הלילה של מסע לוויתו. נאחל עכשיו עד 120 לזקן ראשי הישיבות הנוכחי, הרב אדלשטיין, בן 97. בן 97, צעיר מהשניים הקודמים, אבל הוא מכהן כנשיא מועצת גדולי התורה של דגל התורה, והמנהיג הפוליטי השני בחשיבותו במגזר, מיד אחרי הרב קניאבסקי, והוא זה שבעצם נכנס היום, זוכה היום בתואר הזה של זקן ראשי הישיבות, לאורך ימים טובים. תראה, האמת שאני חייבת לסיים, אבל בכל זאת, משפט אחד שלך על חוק הגיוס שאמור לפוג תוקפו בעוד 54 דקות, זה יקרה? מחר בבוקר יתגייסו חרדים בהמוניהם לצבא ההגנה לישראל? כנראה שמחר בבוקר לא יתגייסו ההמונים, אבל כבר מחר בבוקר, כבר היום בערב, הסיוט הגדול של החברי כנסת החרדים והמפלגות החרדיות חוזר לשולחן הדיונים, גם בגלל שר הביטחון גנץ, אבל גם בגלל החלטת בית המשפט העליון. החרדים צריכים להתעסק בתפוח אדמה, לא יודעת, הם לא יכולים להפנות את הראש לקורונה, לא ששם המצב טוב, הם יהיו חייבים לדבר על הדבר עצמו, וזה חוק הגיוס שכבר 4 שנים מחכה לחקיקה שהחרדים לא מצליחים להשיג לו רוב. תפוח אדמה לא רועת לכל הצדדים. אלי ביטן, תודה רבה. לילה טוב. נעסוק בזה בהרחבה. אנחנו 50 ימים לבחירות לכנסת ה-24, שהם גם 4 ימים בלבד לסגירת הרשימות. שר המשפטים היוצא, אבי ניסנקורן, הודיע היום שהוא לוקח פסק זמן מהחיים הפוליטיים, שנמשכו קצת פחות משנתיים, ועוזב את מפלגת הישראלים של רון חולדאי. לצערנו היום בתוכנו אנחנו מפוצלים מדי. בהתמודדות הזאת חייבים למצות את מלוא הפוטנציאל שיש למחנה להציע. לא לפי סקרים רגעיים שמשתנים בתוך שעות, אלא לפי מהות וניתוח הגיוני של המציאות.
כן, קריאת מציאות, זה בהחלט מצרך נדיר בפוליטיקה שלנו. חולדאי בכל אופן כיוון את ההצהרה הזאת הערב לאוזניה של ראש מפלגת העבודה החדשה, מרב מיכאלי. הם אמורים להיפגש בימים הקרובים כדי לדבר על אפשרויות החיבור. במפלגת הישראלים היו שקראו לחולדאי כבר להסכים שמיכאלי תקבל את המקום הראשון ברשימה המאוחדת, לקצר את המסע ומתן. כך או כך רשימת העבודה לכנסת תקבל מחר צורה ברורה יותר, כשמפלגת העבודה תערוך מחר בחירות מקדימות להרכב הרשימה לכנסת. בינתיים עדיין נעים על פי הסקרים סביב אחוז החסימה. ועל הפריימריז של מי שהייתה פעם מפלגת שלטון, בהחלט נאמר כבר הכל. ממש עכשיו מגיעות הקלפיות הראשונות, הקלפיות עם התוצאות הרשמיות בתוכן, שאותן אנחנו עדיין לא יודעים. כן, זה ממרס 1996. במפלגת העבודה נערכו לקראת הגעת הקלפיות בבחירות המקדימות שנערכו אז. גם בערוץ הראשון התכוננו ללילה לבן עם המועמדים והמועמדות בפריימריז, בהווה ובעתיד. יש לי שאלות, והשאלות הן שאלות שנוגעות, אני אנסה על הקהל קודם כל, זה מין חידות כאלה, שאלות טריוויה בקשר למפלגת העבודה ולפריימריז שהם מתנהלים הלילה שבו נדע את התוצאות. כן, מרב מיכאלי, יושבת הראש המכהנת של העבודה, הייתה ב-96 מגישה בערוץ הראשון, מציגה שאלות למועמדים היותר אנונימיים שמתמודדים בפריימריז לפני 25 שנה. מי מהמתמודדים בפריימריז במפלגת העבודה הוא משורר? יש לי מישהו מושג פה? ארז ביטון. איזה גאון. כמה הצעות חוק הגישה לי דיין וכמה מהם התקבלו? הוא לא יודע בעצמו. אני יודע, 90. 90 הוא הגיע. וכמה התקבלו? 11. באמת? אני ידעתי רק על 10. 11. מה נושא עבודת הדוקטורט של ניצה שפירה ליבאי? מים. נושא של זכויות המים על נהרות בינלאומיים. עכשיו קפיצה על השכנים שלנו ברשות הפלסטינית, עם סיפור על מנהיג שמנסה להחליש את מערכת המשפט כדי לחזק את מעמדו, והמשפטנים יוצאים לרחובות רמאללה. שלום גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים כאן. ערב טוב. את מי בדיוק הם רוצים לסלק? טוב, אז האנשים האלה שאנחנו רואים, זה בעצם עורכי הדין ברמלה של הרשות הפלסטינית, וגם שופטים בדימוס, שנמצאים באחת ההפגנות שם, וקוראים בעצם לסלק את מי שהוצנח עליהם מלמעלה על ידי אבו מאזן, להיות ראש המערכת המשפטית, בן אדם שהוא אחד ממקורביו של אבו מאזן, וזאת בעצם מחאה אחת מיני שורה של מחאות שאנחנו רואים בשבועיים האחרונים ברמלה. ממש בכל העולם לא רואים הרבה הפגנות של עורכי דין על אחת כמה וכמה ושופטים ברשות. נכון, אז תראי, בעצם אנחנו מקבלים פה איזו הצצה, הייתי אומר אפילו נדירה, למנגנון שלטון היחיד של אבו מאזן, איך הוא לאט לאט מרכז בידיו עוד ועוד סמכויות, כשעכשיו על הכוונת זו בעצם הרשות השופטת, המערכת המשפטית, ועל מה מוכים בעצם עורכי הדין והמשפטנים והשופטים בדימוס? על התערבות מתמשכת של אבו מאזן במערכת המשפט, הניסיון להכפיף אותה אליו, לחרסם בה, לפגוע באי תלות של השופטים, ואני אתן לך דוגמה לכמה צעדים של אבו מאזן, כן, אגב מהשנים האחרונות. אפשר לראות על המסך, כן. נכון, אז קודם כל אמרנו, ראש המערכת שהוא הצניח על המערכת מלמעלה זה המקורב שלו, שהוא גם מגדיל את סמכויותיו, זה צעד אחד. הצעד השני הוא הוריד אבו מאזן את גיל הפרישה לשופטים לגיל 60, וזה מה שאומר שעשרות שופטים, הוותיקים מן הסתם, הוצאו לפרישה לגמלאות. הוא שם תקופת מבחן על שופטים חדשים שמתחילים לעבוד בבתי משפט שלום, הם נמצאים תחת העין הבוחנת, תחת האח הגדול, אם תרצי, והם כבר מרגישים את זה, ואם נוכל לראות באמת עוד כמה צעדים שהוא עושה, אז הוא התחיל לשחק עם השופטים, הוא הכניס איזה חוק חדש שמאפשר לו להוריד שופטים בדרגה על התנהגות לא נאותה או על אי כשירות כזו או אחרת, וגם צמצם את המשובים מפעם בשנתיים, יהיה משוב על השופטים פעם אחת. בקיצור, השופטים מתחילים להרגיש את היד הלוחצת של אבו מאזן, ועל כך המחאה, ובואי נראה חלק או נשמע חלק מהקולות שראינו ברמאללה לפני כמה ימים באותה הפגנה גדולה. المساله لها علاقه بكتم
وكبت أصوات القضاء المعارضين لأي توجه يعني مخالف للدستور ويخافون من الأجواء البوليسية الذي يفرضها هذا الطاغية فإنه سيتم الإطاحة بالحقوق وحريات الناس عشان نطالب بوقف المجزرة لن نتراجع عن هذه المعركة نحن اليوم أمام سلطة واحدة سلطة تنفيذية اغتصبت السلطتين وهذا الأمر لا يمكن السكوت عنه أصبحت الدولة عندنا 3-in-1 ثلاث سلطات في سلطة واحدة והצווים האלה והמחאה הזאת קורים בעצם בתקופת בחירות. אבו מאזן הכריז על בחירות לפרלמנט. מתי זה אמור להיות? באביב? אז נכון, החודש יצא באמת הצו של אבו מאזן שמורה על בחירות לפרלמנט ב-22 במאי ואחר כך בחירות לנשיאות ב-31 ביולי אבל מה שאבו מאזן עשה זה שלפני שהוא הוציא את צו הבחירות כן. הוא פרסם את שלושת הצווים לגבי הרשות השופטת וזה מה שעורר את המחאה שגם ראינו אבל מעבר לרפורמה במערכת המשפט והניסיון להשתלט עליה בתוך הצווים החדשים רומי נחבא, ממש נחבא אל הכלים סעיף שגם קשור לבחירות שאבו מאזן הכריז עליהם ויש מי שמפרש את הסעיף הזה שאני מיד אגיד לך מה הוא כאיזושהי תחנת יציאה שאבו מאזן שומר לעצמו לעתיד במקרה שהוא יפעו והפתח יפסידו בבחירות ועל מה אני מדבר הוא הכניס באחד הצווים החדשים מהחודש הזה כאמור סעיף שמאפשר לו, לא מאפשר לו הוא בעצם מקים בסעיף הזה בית משפט שידון, תפקידו לדון בתוצאות הבחירות כלומר אם התוצאות לא ייראו לבית המשפט ובית המשפט יחליט שההצבעה לא הייתה כשרה בית המשפט גם יכול על פי הצווים החדשים של אבו מאזן לבטל את תוצאות הבחירות זה כמובן איזה ברירת שמשון שהוא יפעיל אותה רק במקרה שחמאס ינצח אותו בבחירות ויש אנשים שממש מריצים סרטים בראש שמה שאנחנו נראה בחודשים הקרובים ברשות הפלסטינית אם חמאס שוב יזכה בבחירות לפרלמנט כפי שהוא עשה ב-2006 אולי נראה את אבו מאזן רץ לתרחיש אלג'יריה כמו שבאל אלג'יריה הצבא ביטל את תוצאות הבחירות של החזית האסלאמית אי שם בשנות ה-90 סעיף מאוד מטריד את שוחרי הדמוקרטיה ברשות הפלסטינית וגם לזה התייחסו המפגינים שם ברמאללה خطر حقيقي من الغاء نتائج الانتخابات في حال ان تمت هون انت اعطيت للمحكمه الاداريه ان تلغي نتيجه اي انتخابات قرر ان يقوم بخطوه استباقيه لحمايه نفسه من السقوط ترتيب القضاء بشكل يحميه من السقوط بشكل يمنع الناس من الترشح אגב, כן. אם יורשה לי, אני חייב לומר, אבו מאזן, את הבחור שהוא הצניח בראש המערכת השיפוטית עכשיו במסגרת הרפורמה, זה מקורבו משכבר הימים שליווה אותו במערכת הבחירות הקודמת אי שם לפני 16 שנה. כלומר, הוא שם פה בכוונה מישהו שהוא יוכל לגנוב איתו סוסים, זה מעורר הרבה מאוד רגשות בתוך רמאללה ותכונה מאוד רבה, והפעילויות של עורכי הדין והשופטים והמשפטנים נמשכות. השבוע, למשל, הם לא מתכוונים להופיע בפני בתי המשפט בכמה מימי השבוע. טוב, מעניין נורא, גל ברגר, גם מי עומד שם מאחורי ההפגנות, וגם אולי אבו מאזן הגזים ונגע פה עשה צעד אחד יותר מדי במשטור של כל המערכת. אנחנו נמשיך לעקוב כמובן באמצעותך. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. היום העניק שר הפנים דרי אישור שהייה ועבודה בישראל ל-27 נשים שהמתינו לו קרוב לעשור. הן נחטפו מאתיופיה, כשהיו נערות, נמכרו לסוחרי אדם בסיני, ועברו מסכת עינויים בדרך לגבול עם ישראל. שירלי ברקוביץ' חשפה כאן בחודש ספטמבר, שאף שהמדינה הכירה בנשים נפגעות סחר בבני אדם, חלקן היו מועמדות לגירוש. אישור השהייה שהתקבל היום הוא זמני, הוא תקף לשנה בלבד, והשר דרעי יוסיף שמשרד הפנים יבחן במהלך השנה ערוץ מתאים לחזרה בטוחה למדינתן. לפי המוקד לפליטים ומאגרים, חזרה לאתיופיה תעמיד את הנשים האלה שוב בסכנה. נתרחק מכאן. זה לא היה הקור, זה גם לא היה השלג שעצרו את המחאה ברוסיה נגד פוטין. דסת נמוגו פל! דסת נמוגו! פרנגיש נמוגו פל! כן, פעולות של חנק ואקדחי טייזר ואלות, זה רק חלק מהאמצעים האלימים שבהם השתמשה המשטרה הרוסית נגד המפגינים שם היום. לפי הדיווחים של ארגוני זכויות אדם, יותר מ-3,800 בני אדם נעצרו היום מתוך 10,000 שמחו ברחבי המדינה. זה כבר שבוע שני שאלפי מפגינים נעצרים בעקבות המחאה על מעצרו של מנהיג האופוזיציה, אלכסיי נבלני, שחזר לרוסיה אחרי שהורעל והחלים.
На самом деле, мне кажется, произошел такой переломный момент, и становится смешно. Если в прошлый раз реально было страшно, то сейчас уже становится смешно. Смешно смотреть на этих полицаев, смешно смотреть на реакцию там товарища Путина, Ротенберга и всю остальную вот эту вот, извините меня, хрень. Но я так думаю, что, понимаешь, когда становится смешно, то это начало конца для них однозначное. אתמול מלאו 27 שנים למותו של הסופר והמשורר פנחס שדה, שימשיל את החיים. החיים כמשל, וזה הזמן לומר לילה טוב לנדב הלפרין, מרגיש אש זרה בכאן תרבות. לילה טוב, רומי. אז בוא נחזיר אותו לחיים לכמה דקות, ובטח על איך שהוא גם השפיע על החיים של רבים מקוראיו. תראי, אחרי שהוא מוציא בשלהי שנות ה-50 את האוטוביוגרפיה שלו, החיים כמשל, ואנחנו בעצם מדברים על בחור בן 20 ומשהו, שאומר, האוטוביוגרפיה שלי היא דבר שראוי לפרסם. ולא מפני שהוא חשב שסיפור החיים שלו הוא סיפור חיים מיוחד משל אחרים, אלא מפני שהוא חשב שהחיים הם משל, החיים של כל אחד. אז אחרי שהוא מוציא את הספר הזה, הבית שלו הופך למוקד עלייה לרגל, וזה אולי הספר שהכי הרבה מדברים עליו בתולדות הספרות העברית כספר פולחן. וצריך לשאול למה. בוא נראה קודם, אנחנו נענה על השאלה הזאת. אבל בואו נראה אותו קודם עם אהוד בנאי, מתוך ארכיון רשות השידור, הופעה משותפת שלהם ב-94. איך שהזמן עובר, איך שהזמן נוהר, אדוני, תן נר, כי אני עיוור. נדבר על המהפכה הזאת של פנחס שדה, שבא לידי ביטוי, אני חושבת, גם בתאימה הזאת עם אהוד בנאי. אז המהפכה של פנחס שדה, אולי צריך לתת דוגמה מסוימת שתבהיר אותה. הוא לחם במלחמת העצמאות, כמו רבים מבני דורו, וכשהוא בא לספר את האוטוביוגרפיה של חייו, הוא מקדיש למלחמת העצמאות מעט מאוד דפים באוטוביוגרפיה הזאת, והוא בסך הכל חי חיים מאוד קצרים. וגם כשהוא מדבר על מלחמת העצמאות, הוא לא מדבר על תקומת המדינה, על המלחמה כמאורע לאומי. הוא מעדיף לספר איך למשל באיזושהי עצירה של הכוחות במהלך המלחמה, הוא ראה פסל נורא יפה בכנסייה של מריה. והפסל הזה והיופי שלו גרם לו לכתוב שיר. וזו הייתה המהפכה של פנחס שדה. במקום הספרות שהיא לאומית, שהיא מדברת על העם, שיש שיכנו אותה מגויסת, הוא בחר לשים את הזרקור על האדם היחיד, על חייו שלו ועל השאלות היסודיות שמעסיקות כל אדם. מהי משמעות חיי? מי אוהב אותי? מהי אהבה בכלל? האם יש אלוהים? מה הם הדברים שנסתרים ממני? והוא בעצם נסע איזשהו דגל של, אפשר לקרוא לזה מרד, אפשר לקרוא לזה יציאה מן השורות, בהרבה מאוד נושאים. למשל, העובדה שבישראל החילונית שנשלטת בידי מפא"י, הסוציאליסטית, הקיבוצית, הוא מדבר על האדם היחיד, אבל הוא גם כל הזמן מדבר על אלוהים. החיים כמשל, ואלוהים הוא הנמשל. אני לא חושב שהיו הרבה רומנים שנכתבו אז בשפה העברית שהזכירו כל כך הרבה את אלוהים, ולא כאיזשהו דימוי ישן למשהו מפעם, לעיירה היהודית, אלא כמשהו שחי בחייו של המחבר, כן. גם ההשפעות שלו. מצאנו בארכיון מ-1989 ראיון שלו למיכאל אנדלזץ, ששאל את פנחס שדה מה הנמשל, והנה אפרופו הדברים שאמרת, זאת הייתה התשובה שלו. אז ניסחתי את זה עד כמה שהייתי מסוגל להבין את עצמי או את החיים. ניסחתי את זה שהחיים הם משל ואלוהים הוא הנמשל. זה היה פשוט מאוד. במשך הזמן נעשה לי פחות ברור מהם החיים ומהו אלוהים. אני אשמח אם גם תקריא לנו שיר שבחרת ותסביר למה זה מדייק את הנקודה הזאת. אני רוצה להקריא שיר דווקא מספר השירים האחרון שלו שיצא בחייו. הוא הלך מן העולם בסך הכל בגיל 64 לאחר מאבק במחלת הסרטן. אבל כמו שאמרתי, אולי מה שגרם לכל כך הרבה אנשים להתחבר לשדה זו העובדה שהוא יעז לדבר על הרגש האנושי כמות שהוא, והעובדה שאנחנו נוטים, את יודעת, לכנס את החיים שלנו לעבודה, ילדים, משפחה, לכל מיני מקובלויות, ואנחנו שוכחים את הנערים שהיינו, שחלמנו חלומות גדולים על העולם, שהרגשנו שהלב שלנו נפתח לעולם. ולשיר הזה קוראים הליכה בשדות מרמת רחל לצור בחר. האושר
וללכת בזוהר השמש השוקעת של סוף הקיץ, כאילו הולך אתה בשדה בעמק ישראל, ואתה כבן 16, וכאילו כל החיים, כל החיים, עדיין, האהבות, הכאבים, המתיקות, אי אפשר לתאר את השלווה הזאת. השמיים, הרוח, האדמה החומה, רק אלוהים יודע. ממערב משתפל ויורד חורש ירוק, אורנים וברושים נעים, לאט. ואתה הולך לבדך בעולם, בשדה, בשמש השוקעת של סוף הקיץ, איש בסתיו חייו ובוכה. 27 שנים למותו של פנחס שדה. תודה רבה, נדב אלפרין. תודה רבה, רומי. התחזית בחסות. סלקום 5G, חוויית גלישה מהירה וחזקה. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. מחר צפויה התחממות עד לגוון ירוק מנטה. בשלישי ורביעי צפויה התחממות נוספת. כן, די בהיר שם בפברואר. הגשם אמור לחזור ביום חמישי, יש פוטנציאל לעוד סוף שבוע חורפי. התחזית בחסות. סלקום 5G, חוויית גלישה מהירה וחזקה. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. לפני שתיפרד, כדאי שתדעו שאנחנו בערך 36 דקות לסיומו של הסגר השלישי, ועדיין אין לנו תשובה מתי הוא באמת יסתיים, כי הדיון בממשלה בנוגע להערכתו עוד נמשך. נעדכן בכל הפלטפורמות, כרגיל. את חלקנו ביום שלכם סיימנו, אבל אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית. את התוכניות המלאות אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב. וכדי להתעדכן, מערכת כאן חדשות, מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה, כמובן גם בתחנת כאן רשת ב'. אנחנו ניפגש כאן מחר. עכשיו פרק נוסף בסדרה מצוינת הגשר. נעלה טוב.